שלום, אני אמיר ניר מהאקדמיה לציור פיגורטיבי בלהבות הבשן. היום אנחנו רוצים לעשות סרט של בעקבות תמונה שצילמתי בבנקוק, ברחוב קאוסן, רחוב שוקק, מלא דוכנים, מלא סטנדים, מטריות, צבעוני לגמרי. במשך היום זה שוק, במשך בערב זה נהפך למרכז בילוי שוקק, ושווה לבקר. יש בו הרבה צבעים. אחד הדברים שיש לנו בתמונה הזאת זה דמות של רוכב על קטנוע שעובר ברחוב, ומולו יש לנו את כל ה, נקרא לזה בלגן שיש ברחוב, וקונטרסט מעניין שננסה להפוך את זה לציור, וזה בעצם הסיפור של הציור. אז בואו נתחיל עם כמה צבעים בשביל להיכנס אל הציור. אתם יודעים שלא תמיד אנחנו עד הסוף סבורים מהרגע הראשון עד הרגע האחרון לגבי מה לעשות עם הציור, שזה דבר שהוא בסדר, שהוא אפשרי, זה לא איזושהי חולשה בעניין הזה, כי הציור יש לנו רעיון אחד, ותוך כדי זה שהוא מתפתח, יכול להיות שיש לנו גם רעיונות נוספים שעולים, דברים שחשבנו שאנחנו רוצים לשים אותם בציור, כי נמצאים בתמונה, אולי כשהציור מתפתח, אולי אנחנו לא צריכים אותם בתמונה. ככה שאפשר להישאר פתוחים בעניין הזה של הציור. עכשיו אנחנו מתחילים עם צבע נקי. מה זאת אומרת עם צבע נקי? הצבע הוא על המפגש עם הנייר הלבן, וזאת האפשרות היחידה שלנו לקבל צבע כמו שאנחנו רוצים. כל צבע נוסף שאנחנו נשים על הצבע הזה, הוא כבר מקבל את הצהוב כתום הזה מלמטה, והוא לא יהיה הצבע שאנחנו רוצים. אז אנחנו רוצים בתכנון שלנו, אנחנו רוצים להגיד, אוקיי, חשוב לי הצבע הזה, אז אני שם אותו בהתחלה. דרך אגב, אני עובד על נייר חדש של חברת מניאני, חברה איטלקית, 300 גרם, העובי שלו, המשקל שלו, זה 100% כותנה, וזה ניירות שאני התחלתי לעבוד איתם. אם אתם מעוניינים, אפשר לברר איתי, לרכוש דרכי, זה יכול להיות מעניין לכם להתנסות עם הנייר הזה. אני מתחיל עם המחשבה שאותם המקומות שאני רוצה איזשהו דגש על צבע מסוים, אני שם את הצבע הזה. כמובן שזה הצבע של האור, זה לא הצבע של הצל. אז אנחנו רוצים להסתכל איפה אנחנו שמים את הצבע, משום שאחר כך אנחנו לא רוצים לחסות אותו. אנחנו נחסה בסביבה, אנחנו נשים יותר קהים כאן בשביל להבליט את הצבע הזה, אבל זה הרעיון שלנו. בשלב הראשון אנחנו שמים צבעים שהם נקיים. זה נקרא סוג של ווש ראשוני. ווש ראשוני מתוך זה שאנחנו קצת יותר כחול, אני רוצה את הצבע הזה. שאין עוד שום דבר שמתנגש לנו עם הצבעים, אין שכבה שנייה, זה הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות אותו, להתחיל לבנות את הציור. דברים כאלה שקורים שהצבע הוא נוזל, כמובן שאפשר להשאיר את זה, שזה לא נורא, אבל אם אתם זה מטריד אתכם, אז אנחנו לוקחים את המכחול שהוא רטוב וסופגים כאן את הצבע ומעלימים את הנזילה הזאת. בעיקרון הנייר נמצא בשיפוע מתון, ואנחנו רוצים להשתמש בשיפוע הזה על מנת שהצבע ייזל וירד למטה, שלא יהיה שלוליות כאלה. אז אם יש לנו שאריות כמו פה,
שאנחנו לא רוצים אותה, לפעמים אנחנו רוצים אותה, לפעמים לא, אנחנו יכולים פשוט לספוג את, לספוג את הצבע. כאן יש לי בדים לבנים, אז אני רוצה לשמור, אז כמובן אנחנו עובדים מסביב למקומות האלה שאנחנו רוצים להשאיר אותם לבן. זה מה שחשוב כשאנחנו מתכננים את הציור. עכשיו, רוב העניין שיש לנו בציור הזה, הוא יהיה בשליש התחתון של הציור. יש לנו פה את הבניינים, למעלה יש לנו את השמיים. אני קצת שיניתי את הקומפוזיציה, חלק דברים הורדתי וחלק דברים לא, ואתם רוצים לחשוב על זה כאיזשהו רעיון שיש לכם חופש, להחליט מה אתם רוצים לצייר. זה שעכשיו אנחנו עובדים בצילום, אבל אנחנו עובדים ברחוב, אז יש מלא דברים שאנחנו רואים אותם, ואנחנו בעצם לא מתייחסים אליהם. אז המחשבה שיש לנו איזשהו חופש ליצור משהו, ולהגיד, אוקיי, זה מעניין יותר, זה מעניין פחות, זה בכלל לא מעניין, והרבה פעמים, גם בתמונה וגם כשאנחנו מציירים לייב במקום עצמו, אנחנו בסוף פתאום, אוי, זה לא ראיתי, זה לא ראיתי, זה לא ראיתי, זה בסדר, זה אין איזה שום, זה לא צריך להיות העתקה אחד לאחד, וזה גם מה שמאפיין אחר כך את ההבדל בין צייר אחד לצייר שני, כי אנחנו הרבה פעמים אנחנו רואים ששני אנשים מציירים את אותו נושא ויצא להם ציור לגמרי שונה. למה? כי התפיסה היא שונה, כי הראייה שונה. ראייה לא מבחינת ה-6-6 או משקפיים או בלי משקפיים, אלא התפיסה מה חשוב ומה לא חשוב. איך מרקמים את הקומפוזיציה. כל הדברים האלה הופכים למשהו שבסופו של דבר מתבטא בלוק של הציור. אז ככה שאנחנו רוצים לפתח עם הזמן איזושהי מחשבה שככה אנחנו מציירים את הציורים שלנו. כן, אני לא רוצה יותר מדי פעילות בחלק הרחוק של הקומפוזיציה, מתוך איזו מחשבה של לשמור על העניין כאן. אז הדברים ברקע יישארו מאוד נוזליים, הייתי אומר, אווריריים, פחות קונטרסט, שזה מה שיעשה את הציור למעניין. בעצם החלק האחורי יהיה יותר מוצל, וגם מבחינת המישורים, אנחנו חושבים על זה מבחינת המישורים, אז הכביש, המדרכה הזו, הרחוב, הוא מקבל אור מלמעלה, השמשיות מקבלות אור מלמעלה, ולמעשה הקירות הם לא מקבלים אור, ולכן הם יהיו קצת יותר כהים, קצת פחות אור. זה הרעיון של הציור. וככה אנחנו לא רק מספרים סיפור של המקום הזה, אלא גם בונים את הצורה, את התחושה התלת-ממדית שתיתן עומק לציור. כאן יש איזו הרמה של כובעים, שזה בעצם איזושהי התרחשות. אנחנו לא רואים ממש כובע, אנחנו לא מציירים כובע, אנחנו מציירים את הדברים, את התחושה שיש לנו. בסופו של דבר, אוסף של כתמים מייצר לנו את
תחושה של המקום. ובשלב הראשון, הכל באותו מישור, הכל באותה רמה של דלילות, הצבע, השקיפות שלו. אפילו שהצבעים שונים, אבל זה נראה שהכל הוא אותו דבר, וזה הרעיון בשלב הראשון. אנחנו לא רוצים להקפיץ שום דבר מעבר לתחושה הכללית, אלא רק לתת לעצמנו איזשהו רעיון. אחר כך נהפוך את הדברים לאור ולצל. אבל בשלב הראשון אנחנו מקבלים איזושהי תחושה של המקום על ידי הוושים האלה. זה גם דרך להיכנס אל הציור, ללמוד מה אנחנו רוצים לעשות איתו בהמשך. כי כמו שאמרתי בפתיחה, זה לא בהכרח שאנחנו סגורים באלף אחוז מה אנחנו רוצים לעשות בציור. דרך אגב, אני מתייחס אל הציור, אני לא ציירתי אותו אף פעם, זאת אומרת, ציירתי אותו פעם אחת, אבל בצורה לגמרי שונה, עם מחשבה, עם הרבה של רישום, ולא מחשבה של ציור. אז ככה שאין לי איזשהו רעיון סופי, איך זה אמור להיראות, ואני חותר לשם. אז יש גם איזה משהו מרתק בעניין הזה, שמגלים את מגלים את הציור. הציור מתגלה כאן, תוך כדי זה שאנחנו מציירים אותו. בציורי נוף, אני אקרא לזה גם ציור נוף כי יש לנו הרבה שמיים פה, אז יש שתי אפשרויות. יש אפשרות להתחיל מהשמיים, ויש אפשרות שהשמיים יצטרפו אחר כך, שנראה מה קורה עם הציור, אפשר להוסיף את השמיים. אז זה לא שחייבים להתחיל מהשמיים, אלא אפשר לעשות את הזה בשלב יותר מאוחר שהציור מתפתח. גם זה לא שצריך הכל להיות מכוסה בצבע, כן? גם מקומות כאלה שיש בהם נקודות לבנות, כביכול חורים לבנים בציור, הרבה פעמים אנחנו רוצים להשאיר אותם, כי זה חלק מהציור בצבעי מים, גם הטקסטורה של הנייר וגם זה שאנחנו לא לגמרי דואגים לחסות את הכל, כמו שאנחנו עושים נגיד בציור בצבעי שמן, אז זה חלק יפה בציור של צבעי מים. אבל זה כמובן, שוב אני אומר לכם, זה כמובן עניין אישי, יש כאלה שאוהבים שהכל מכוסה וזה, שזה בסדר. אין זה לא חובה לעשות מה שאני עושה. פה יש לי את הדמות הזאת שהיא חשובה מבחינת הסיפור של הציור, היא חשובה כי יש לנו פה את שתי הדמויות האלה, אחת באה קדימה, אחת הולכת לשם, וזאת שיושבת כאן ליד השולחנות, אז נותן איזשהו איזון. עכשיו, מבחינת המחשבה של פרספקטיבה של צבע, מה זה פרספקטיבה של צבע? שאנחנו יודעים שצבע חם, אדום, כתום, צהוב, זה צבעים שהם חמים, הם מתקרבים אלינו. שיש לנו צבע קר, כחול, ירוק, סגול וכו', זה צבעים שמתרחקים מאיתנו. זה כמו שאנחנו מדברים על צלילים. צליל חזק, זה צבע נגיד חם, שהוא מגיע מהר לאוזן, וצליל חלש, הוא מגיע יותר לאט. אז אם יש לי אזורים רחוקים בציור, שאני בכל זאת רוצה לשים להם קצת צבע, אז אני אשתדל לשים שם צבעים שהם פחות חמים. אז יכול להיות שנשים, אני אצא איזשהו חום, אז אני אשים פה את החום סיינה, איזשהו אדום. חום סיינה הוא שונה מה אדומים החמים, קדמיום ואליזרין, שזה יותר, הם יותר חמים, ובצורה כזאת אני גם שם צבע חם, שייתן לי איזה משהו כאן בקצה, מצד אחד, ומצד שני, הוא לא קופץ, הוא לא מתקדם, הוא נשאר במקום שלו, זה מה שנקרא פרספקטיבה של צבע. Aerial perspective באנגלית, אנחנו אומרים את זה, ואתם מחפשים
את ההגדרות של זה, פרספקטיבה אווירית. יש פרספקטיבה קווית, שזה הקווים האלה שהולכים ומתרחקים, והם נותנים לנו עומק בצורה של שהקווים מתרחקים, אז אנחנו מקבלים פה את את העומק. קצת אני מנקה את הפלטה. לנקות את הפלטה זה שלב טוב בתהליך של הציור, לא רק בגלל שהפלטה נקייה, אלא גם זה מנקה לנו את המחשבה, מנקה לנו את הראש, נותן לנו אפשרות להתבונן על מה שאנחנו עשינו, לראות איך אנחנו רוצים להמשיך. לא תמיד זה ברור מה הלאה, נוצר כבר איזה משהו על הציור, ואנחנו רוצים להשתמש במה שנוצר ולהמשיך ולפתח אותו. פה המפה. ראיתי סרט של אלוארו קסטנייט, שהוא צייר מאורוגוואי, שהוא צייר רחוב, ובשלב מסוים הוא פתאום נתן איזו נקודה אדומה באיזשהו מקום, והסביר שהנקודה האדומה היא לא בהכרח איזה משהו שקיים, אלא זה יכול להיות צבע שאפשר לתת לו משמעות כזאת או אחרת, כל אחד איך שהוא רוצה. זאת אומרת שיש משהו במשחקים של הצבע שיכול להיות חלק מהשפה של הציור, ולא בהכרח שזה מתאר מטריה או בד או חולצה או מה שלא יהיה. אז אפשר לחשוב על זה גם בצורה כזאת. אני רוצה עוד לשים עוד כמה נקודות של צבע שיתנו לנו את הדברים הראשוניים. אני רוצה שהחולצה שלו תישאר לבנה, ואז הסביבה שלו תהיה כהה, על מנת שהוא יבלוט, כן? הוא יישאר לבן, כאן האופנוען שלנו. נגיעה ראשונה, שאפשר גם לפתוח אותה כאן קצת אל הרחוב. אפשר קצת לחמם את הקטע הזה. אז הדמויות, השארתי אותן כרגע שהן יהיו פתוחות, עם אפשרות לעשות צבע בשלב קצת יותר מאוחר. פה אני רוצה לתת קצת עם כתום, כחול וכתום, צבעים משלימים. עושים לנו איזשהו אפור, בואו ניתן פה איזה נגיעה. נציג קצת החוצה מה... לשבור את הקו הישר, עשו פה איזה משהו שישאב ויהיה ברקע. אז זה השלב הראשון, סיימנו אותו, הראש הראשוני. עכשיו אנחנו ניתן לציור לשקוע פנימה לצבע, למים להתייבש, ואפשר יהיה לעלות בצורה יותר כהה, מכחול יותר קטן, צבע יותר סמיך, לשכבה השנייה.